כן, וירא אליו אדוני בלוני ממרא, והוא יושב פתח אוהל כחום היום. וירא אליו, אומר רש"י, לבקר את החולה. אמר רבי יחמה בן רבי חנינא, יום השלישי למילתו היה. הוא בא הקדוש ברוך הוא ושאל בשלומו. הקדוש ברוך הוא בא לבסות ביקור חולים לאברהם. באיפה? במקום אלוני ממרא. היה מקום שבו גר ממרא, והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו במקום הזה. ולמה שמה? הוא נתן לו עצה על המילה. לפיכך נגלה אליו הקדוש ברוך הוא בחלקו. אומר הקדוש ברוך הוא, ממרא נתן לך עצה לא לעשות ברית מילה עד שהשם יצווה לך. אברהם יכל לעשות ברית מילה הרבה לפני, בגיל 20, בגיל 13, בגיל 50. הוא לא עשה ברית מילה. ולמה? אם הוא היה עושה ברית מילה, כשהשם היה אומר לו בגיל 99 לעשות ברית מילה, הוא לא היה יכול לעשות, כי כבר הוא עשה. אז הוא חיכה לציווי של השם. מי סיפר לו על העצה הזאת? ממרא. אמר לו, כדאי לך לחכות כשהשם, למה זה פעם אחת עושים? אי אפשר. הפרשת חלה, אפשר כמה. תפילין, אפשר כמה. כל המצוות אפשר כמה. זה, קיימת? נגמר. פעם אחת בחיים. אמר לו, תחכה. כשהשם יגיד לך, תעשה. זה זכות. אמר לו השם לאברהם ברמז, אני בא אליך במקום של ממרא, כי הוא הביא לך עצה אמיתית. זה זכות שלו. תוהה פרסה ויראה כפניי בדי שם תלם, ויראה אליו אדוני באלוני ממרא. הצי אלוני דיפת הם, זה גם פיצי פחו. ממרא דיפה הם, מי מן הדצון. הצי בדי שם תלם, הצי הנה שמין, אברהם אברי מלא נתון מיד המלופה זוהום ואין הצעה זו רשי נפיתי שם תל איתי דענה איפי זה איכר כלה הצי אלוני ממרא הצי ממרא גם פי קום קום עצו גם פי נה? גם פי תים הצי לה איתה מונה זוהום ואין תשע הייצו פיום דל רשי נתע שעצו הייצו הצי ברי מלא צום צם פה אברהם אבינו הצי סוד הפת הלו תשע תשע הייתה מצווה פעם לא פתאום, זו הילה אלוני הייתה ממרא של פי שם תלת השמן תור פי לנו, זה אדוויס כאלה פי את זה תור בוא לה הילה, הייתה השמן נן פי פעם לה, הייתה נן פי פעם לה נן בוא לך תלת, נן פי פעם לה המצווה בוא לי פעצום לא לה תקרא הפרשה כאלה הוא, תפרי לו את זה לה ים תהיה, נן בוא לתת זום לה השמן תור פי פעם לה נן בוא לתת, תעביר לי לבוא לתת, זה הילה ברית מילה כתפי חד בי בבול, לא כבול את זה. הייתי עצו, השם אין פי המצווה בול תו, יצאנה הבול פעצו כחי את זה. המצווה פעצו, השם אין אנסיין, יצאי בול פעצו, קומן מן פעצו. שמסע עצו אלה קומן מן אלוהי, הלב על פעצו צומי את זה. הייתי עצו, יצאי אדוויס פעצו, השם אין דהי את זה. הייתי רם יש לבנה פי שם, השם אין אברהם קומן. יצאי אהום כלה אנמון, פאצו ממרא מונה כמו כאילו היה בשם. איזה פעם דלה, הייתי ברית מילה צום צם, אמר ממרא צום, אדוויש נא. הייתי עצו אדוויש פאצו כדאין, ועצו ממרא מונה. כמו הלא מונה, תראי, תראי, גם פילה, הייתי לה אלה מונה צום כאילו היה בשם. שבוע טוב. שבוע טוב.